רבנים מהציונות הדתית ייפגשו מחר עם הרמטכ"ל בנוגע לפקודת השירות המשותף. אנחנו בעניין הזה רוצים לומר שלום לרבנית מיכל נגן, ראש מכינת צהלי לבנות דתיות. לילה טוב לך. ערב טוב. מחר אתם צפויים להיפגש עם הרמטכ"ל אייזנקוט. מה הציפיות שלכם מהמפגש עמו? אני תמיד יש לי ציפיות גבוהות. תראה, הרמטכ"ל זימן אותנו לפגישה הזאת, ואנחנו מאוד מקווים שתהיה כאן אמירה שחשוב ללכת ביחד. שאפשר ללכת ביחד, שהעם הזה הוא משפחה, שחשוב ואפשרי לוותר אחד לשני. מבחינתנו, אנחנו נאבקים על הזכות שלנו לשרת בצבא. אנחנו רוצים לשרת בצבא, אנחנו רוצים להיות שם, אנחנו מבקשים שיאפשרו לנו את זה. כן, אבל הפגישות איתו וגם עם צמרת צה"ל החלו כבר לפני 8 חודשים, וביוזמת הצבא. את מרגישה שיש איזשהו שיח הדדי, שיש קשב בצד השני, זה מתקדם לאנשהו? אני חושבת שיש הרבה רצון טוב. אני חוששת שהשיקולים הם לא רק ענייניים, כי עניינית אפשר לפתור את זה. אבל אנחנו נראה מה הרמטכ"ל יציע לנו בפתרונות לבעיות שאנחנו חווים. אנחנו רואים שהשטח בחלקו בהחלט השתנה בעקבות הבקשות שלנו והתחושות שלנו של החייל הדתי ולחיילת הדתייה. יש קשיים גדולים לשרת במקומות מסוימים ודברים אחרים עדיין לא השתנו. אז בשביל זה נועדה הפגישה. את מכינה מאות בנות להתגייס לצה"ל, את מעודדת אותן לשירות משמעותי, ובכל זאת, העמדה שלך לשירות משותף היא עמדה לא חיובית. את יכולה להסביר למה? אני ברשותך אתן לך דוגמה מחייל צמחוני. אוקיי. נכון שאילו היה מגיע חייל צמחוני לצבא, והוא לא היה יכול להיות צמחוני משום שהוא חייל. זה היה מטריד אותנו. היינו אומרים, איך זה ייתכן? איך אפשר שאדם צריך לשנות את אמונותיו, דרכיו, הליכותיו כדי להיות חייל? ברור שהצבא צריך לאפשר לכולם להיות שותפים. אנחנו היינו רוצים שהצבא יאמר לנו, ברוכים אתם בבואכם. אם אני רוצה אתכם בצבא, אני אעשה כל דבר שאני יכול כדי שאתם תהיו שותפים שלי. בנקודות מסוימות, בואו ניקח כדוגמה את בה"ד 1. ברגע ששם התחושה שהחייל דתי מקבל, שלערב את המינים זה לכתחילה. כי הרי אפשר היה לעשות בניין אחד עבור החיילות ובניין אחד עבור החיילים. כן. אבל יש כאן רצון גדול שהחיילים והחיילות יהיו מעורבים. וזה, אני עכשיו רגע ברשותך לא רבנית, בסדר? אני אימא. אוקיי. לקצין וקצינה. אני, וזה ממש לא משנה אם אני דתייה, אני לא הייתי רוצה את הערבוביה הזאת שבחור יהיה בחדר של ביתי. וזה לא משנה אם הוא מאיר אותה למשמירה או בא לפטפט איתה. חדרים זה מקום פרטי, זה זכותו של כל אדם. הרצון של צה"ל לחברת איכות צריכה להתבטא גם בדברים האלה. אנחנו לא רואים את זה מספיק חזק בשטח. טוב, הרבנית נגן, מה השתנה בצה"ל שמביא אתכם, אותך, לעמדה הנוכחית? הרי צמרת הפיקוד בצה"ל, יש בה הרבה מאוד מפקדים מהציונות הדתית. אני יכול גם להעיד משיחות אישיות שלי עם ראש אכ"א ועם הרמטכ"ל. מדובר בקצינים הכי איכותיים שיש בצה"ל. אגב, את אותן המחמאות הם נותנים לבנות דתיות שמתגייסות. את לא מרגישה שיש כאן פספוס בקריאה לבנות לא להתגייס ליחידות מעורבות כלוחמות? אנחנו קוראים לחיילת ולחייל ולחיילת הדתיים לעשות את הבחירה שלהם, בחירה נאמנה לערכיהם ולהשקפת עולמם. כן. אבל אם החייל הדתי רוצה יותר מכל, וגם החיילות הדתיות שלי, הן רוצות להיות לוחמות. הצה"ל צריך לאפשר להם לשרת לפי השקפתן בגדודים מגדריים. עכשיו תראה, יש עוד דרך שאני נגדה, אני חושבת שהיא דרך בעייתית, זה שהדתיים יהיו בגטאות, מה שנקרא נחל חרדי. כן. זה נורא בעיניי, כל השקפת עולמי ומפעל חיי בצה"לי, לעזור לחיילת הדתית להתגייס ולהיות חברה הכי טובה של החייל והחיילת החילונים שמשרתים איתה. יש עניין גדול במפגש הזה שיקרה להם בצבא. אבל לא אם זה בא על חשבון היכולת שלה להיות שומרת הלכה. אם זה בא על חשבון, אז הצבא אומר לי, היא לא יכולה להיות שומרת הלכה, היא צריכה להיות ביחידה רק של דתיים או רק של בנות. כן. אני חושבת שבעניין הזה, צה"ל צריך לעשות עוד חשיבה כדי להבין איך לאפשר לנו להיות בפנים. אין דבר שאנחנו רוצים יותר מלהיות בפנים. טוב, אנחנו נשמח להתעדכן באמצעותך מחר, לאחר הפגישה עם הרמטכ"ל בתוצאות. רבנית מיכל נגן, ראש מכינת צהלי לבנות דתיות, תודה לך. לילה טוב. תודה רבה גם לך.